איך לתפוס את האירוע של הסאבמיט מהפורם ובעצם לנהל את הפעילות והלוגיקה של פעולת הסאבמיט מבלי לעשות פוסט אוטומטי לשרת. אם כן, נגדיר פורם עם ה-IDFRM ונכתוב כאן שלוש שדות. לצורך העניין, אחד אימייל, אחד טקסט עם הרגולר אקספרשן הזה, עוד טקסט עם הרגולר אקספרשן הזה, פחות קריטי רגולר אקספרשן, רק כדי לדעת שיש לנו איזשהו פאטרן שאנחנו רוצים לבדוק איזושהי חוקיות, כאשר זה אפילו יהיה required. אנחנו נגדיר בתוך הפורם כפתור, איזשהו בטן, ולאחר מכן אנחנו נרצה לתפוס את האירוע של הסאבמיט. אז ב-Ready אנחנו ב-Ready או ב-Page Init אנחנו נתפוס את האירוע ואנחנו נחליט שאנחנו רוצים לתפוס את הסאבמיט. כאשר יגיע סאבמיט זה יהיה לאחר לחיצה על הכפתור, גם אם הערכים הם תקינים וגם אם הם לא תקינים הוא יגיע לכאן. אנחנו בעצם נבדוק האם הערכים תקינים. במידה והם תקינים אנחנו מבחינתנו נשלח את הפקודת האג'קס או נבצע איזושהי פעילות שאנחנו רוצים במידה והערכים תקינים. במידה והם לא תקינים הערכים אנחנו נבקש קודם כל שהוא יודיע את ההודעות שגיאה הרגילות שהוא היה מודיע בפורם רגיל. במקביל אנחנו נוכל לעשות כל מיני דברים שאנחנו נרצה, אולי פוסט של שדות, אולי להביא נתונים, אולי לנסות לעשות איזושהי לוגיקה שסופרת כמה פעמים, כל מיני דברים שהם יכולים להיות משמעותיים עבורנו. אז אנחנו נתלבש על פונקציית הסאבמיט של הפורם ונשאל את השאלה הבאה, האם if FRM זה ה-ID של הפורם, האם פורם במקום ה-0 זה הסינטקס, נקודה check validity. check validity יחזיר לי true במידה וכל הפורם תקין, זאת אומרת הפאטרנים וה-required וכל מה שהוא רלוונטי מבחינת הטיפוס של השדה. במידה וזה true, check validity, אז אני בעצם ירצה להמשיך את הפעילות שלי אם אני רוצה ליזום את קריאת האג'קס או אם אני רוצה לעשות עם הנתונים מה שאני צריך ברמה הלוגית, אני אוכל לעשות את זה מכאן והלאה. זאת אומרת, אני יודע שכאן הערכים ולידים, אני אוכל לאסוף את הנתונים, אני יכול לשרשר אותם ולעשות איתם כל מיני דברים. אם דו הם לא תקינים, אני יודע באיזשהו דיו שהם לא תקינים ואני אאפשר על ידי זה שאני משתף את הפורם שהוא יציג את ההודעות שגיאה שלו. עכשיו, אם אני אוסיף את המשפט, את הקריאה לפונקציה prevent default כאשר זה ולידי, אז הוא לא יעשה את הפוסט שלו הקבוע. אם אני אוריד את המשפט הזה הוא יבצע את הפוסט שלו הקבוע. אבל מה שחשוב לי כאן זה לראות את הפונקציה check validity שהיא בעצם אומרת האם כל המרכיבים של הפורם הם למעשה חוקיים. אם הם חוקיים אני יכול לעשות פה את הטיפולים שלי או על ידי זה שאני אוריד את ה-prevent default אני בעצם יוכל לקרוא גם לביצוע הפוסט בצורה הרגילה שלו. אז בואו נראה. אני כותב פה ערכים שהם לא חוקיים ואז אני מקבל את בעצם הודעת שגיאה של הפורמים. פה יהיה 1-2 ופה A-B. אז
סליחה. ABC. סליחה. 1, 2, 3. פה זה ABC. והנה זה ולידי. רגע שזה ולידי אז הוא ימשיך. אם אני הייתי מוריד את הקריאה ל-prevent default, אז בעצם הוא יבצע פה בנוסף לזה שהוא עבר מכאן את קריאת הפוסט שהיא מתבצעת באופן דיפולטיבי מהפורם. אז עד כאן ראינו את הפורם, התלבשנו על האיבנט של הסאבמיט, נרשמנו באינית, בתוך הסאבמיט אנחנו שואלים האם הפורם במקום האפס זה הסינטקס, אין מה לעשות, שקוולידיטי הוא עובר על הכל ובודק שכל השדות הם ולידים במידה וכן, אז אני יכול לאפשר לו לבצע את הפוסט הקבוע שלו מתוך הפורם, או להחליט שאני משתלט על זה ואני לוקח את האחריות בעניין ואני מנווט את הנתונים למקום שאני צריך. אז תודה רבה שהייתם איתי, נתראה בסרטון הבא.